וואי, ירון, איזה קרש מצאת, כל הכבוד. אנחנו פה עושים איזה מדורה קטנה, אז קצת נצלם אותה ככה בשביל הכיף. אודי, תביא גם אתה סלעים, עצים. אני צריך לשמור על בוסי, זאת העבודה שלי. מה העבודה שלך? לשמור על בוסי ועל הבלון שלי. אוקיי. יופי, ירון, מצאת משהו טוב, אה? כל הכבוד לך, ירון. ירון, תסביר לי איך השיטה שלך להדליק את האש, כי אתה הולך להדליק אותה. אז מה המחשבות שלך לגבי איך אתה עושה את זה? אני עכשיו אכין את הזרדים, אדליק את ה... איפה הזרדים? כאן. תראה לי. זה מספיק? עוד כמה זרדים קטנים אתה צריך להביא. מצאתי עוד זרד, טוב. זה כבר יותר מקלון, זה לא ממש זרד קטן. צריך ממש דקים. ממש דקים? אוקיי, אני יכול להכין לכמה דקים? ירון, אתה מרשה לו להדליק את האש? כן. יואי, זה לטוב אתה, חבל על הזמן. תעשה את זה חזק ומהיר. רגע, אבל שימו את זה פה, שימו את זה פה, תדליק את זה שזה פה. הוא תתפוס. וירון, אחר כך אתה עוזר לי עם הזרדים. אתה עושה את זה לכיוון הלא נכון. תחזיק את זה. זה תן לי לראות לך איך ככה. חזק תהדק, ואז תעשה מהר. אופס. תעשה את זה יותר מדי קרוב. תעשה את זה בתוך הקופסה. תעשה את זה בתוך הקופסה, תן לי לנסות. יש גפרור, טוב? טוב, הוא יכול להיות אחלה לזרד עבור המדורה, כי הם דליקים. תעשה את זה יותר בפנים, מודי. מודי, מהר יותר, לא חזק, מהר. ולא לפחד מהגפרור שהוא נדלק, לא להיבהל ממנו. לא חזק, מהר. זה תפס. יופי. זה אש אש או כאילו אש? אש. יופי, עכשיו זרדים, אתה יודע. כן. לעזור לך? מה אתם אומרים, עשיתי טוב? נשים קצת, עשית מצוין, כל הכבוד לך, אודי. נשים את זה, זה יעזור. אני טוב בלב. ועכשיו זרדים, ירון, זרדים. אני אעזור לזה. תעזור לו. זה תופס מהר! מהר זרדים, ירון, מהר, זרוק אותם אפילו. כי יש עכשיו אש חזקה. אתה זרדים. אני מנסה לשרוף. לא נראה לי שהצליחה, לא נראה לי שהצליח לנו. לא, לא יודעת. מה הטעות, ירון? מה הטעות? שמנו יותר מדי. לא. הטעות היא שלא עשינו את זה בצורה של פסל כזה. לשים זרד ועוד זרד, לדאוג שהוא יתפס. פשוט זרקנו אותם וקיווינו שיהיה טוב. וזה לא יצא מזה כלום, נכון? נכון. היית טיפה, כולנו היינו הרגע טיפשים. יאללה. סוף סוף. יש אש? אני גרוע בין ליצור. כל הכבוד לך, ירון. אתה תלמד, אתה קצת מפחד, זה כל הסיפור. ירון, תכניס עכשיו מהר עוד קרטונים. וגם את הזרדים, כן, גם אתה, הוא תעזור לו. זה מתחיל להתאפס. עכשיו אני מתפס. קדימה, עוד קרטונים להכניס. וזרדים, הרבה זרדים. הנה, אני אעזור לכם. לא ניתן לזה למות, נכון? לא, עכשיו היא כבר קשה לי להאמין שהיא תמות, כי יש לנו הרבה קרטונים פה וזרדים. אודי, תביא גם את הזרדים משם. וזה כבר מתחיל להתפס, כי כבר הקרטונים נדלקים מהר. נכון, זה גם תופס גם את הזרדים. זה מתפס את אלה? ברגע שזה יתפס לנו לפחות... זרדים, אודי, אנחנו צריכים מקלות קטנים. כאלה? מקלות קטנים, כן. אבא, כאלה? לא, יותר גדולים אלה. אלה? זה זרדים, אתה רואה? אתה רואה מה ששמתי פה? זה זרד. עכשיו זה כבר מתחיל להתאפס. טוב, זרדים, קדימה. אנחנו עדיין לא יכולים להיות שעננים. ירון, לא צריך קרטונים עכשיו, זרדים. תקשיב למה שאני אומר לך. זרדים. שם יש לך מרמה איפה שברוסלי הלך, שאתה אספת מקודם. הנה. ירון! הלו! אלה? כן, אלה זרדים. נו, קדימה, תכניס אותם, אודי, למה אתה מחכה? זה כבר תפס מקל אחד. אנחנו צריכים אבל לשים עוד קרטונים, נכון? לא, אין לכם מה לפחד, גמרנו, עכשיו זה כבר יתפוס. לא צריך כבר לשים את הקרטונים. ירון, זה ממש חזק. ילדים, תראו מה אתם עשיתם. מה? תראו. עשיתם שריפה ביער. שריפה ביער עשיתם עכשיו. נדרוך! אבא, צודק.
אבל זה עכשיו יכול לתפוס גם את האסטבים למטה. בקיצור, אני מבקש מכם לא לעשות משחקים כאלה מסוכנים, ירון, זה אשמתך. אתה שהוצאת את המקל עשית את זה. כאן, תראה, תראה, דבר כזה יכול לגרום לשריפה. זה לא יגרום לשריפה, בגלל שעכשיו קצת חורף, אבל בקיץ דבר כזה יכול לגרום לשריפת יער. עדיין יש, נכון? עדיין יש. עם הרגל, אהוד, עם הרגל. עם הרגל, עם הרגל. עכשיו חורף, אז פחות בעייתי. עכשיו בוא נראה אותך מטפס, ירון. יפה. יפה. הצלחת. כיפה, זה הנגלה השנייה שאנחנו עושים. לירון, היה טעים? איזה ציון היית נותן לאוכל? משהו כמו מ-1 עד 20, משהו כמו 21. אודי, היה טעים? אם זה מ-1 עד 20, אז 3,000. נראה לי גם הייתם מאוד מאוד רעבים. טוב, אני אראה לכם אחד הדברים הנחמדים שיש פה בגרילר הזה. אתם רואים, יש לי פה. האש כבר קצת דחה, אין הרבה אש למעלה. כלומר, הגחלים דחו, נעשו קטנים יותר. אז אני לוקח את הרשת העגולה הגדולה הזאת, שם אותה פה, מעביר את הבשר לכאן. נשפוך אותו כי זה קצת חם. אוקיי? ועכשיו אני לוקח את המחזיק רשתות הזה שאני קורא לו, אוקיי? ואני שם את הבשר על רשת שהיא נמוכה יותר, אוקיי? אומרים, רשת שהיא נמוכה יותר. ועכשיו קירבתי את הבשר לגחלים. פשוט קירבתי את הבשר לגחלים. ולמרות שיש לי קצת גחלים, אני עדיין יכול להמשיך. ולא צריך עוד פעם מחדש להדיק את הגחלים, לחכות שהם ידחו. במידה ואתם באמת משתמשים כמוני, לא בגחלים מוכנים, אלא בגחלים שיצטרובלים ועצים מהטבע.